המציאות היומיומית שלנו, תושבי מדינת ישראל, בין הטילים להסכם השלום עם איחוד האמירויות, היא תוצאה של התרחשויות היסטוריות שקרו בארץ לפני 100 שנים ויותר, ושל היחסים שהתקיימו ועדיין מתקיימים בין האנשים שחולקים את הארץ הזאת. העבודה שלי עוסקת ביחסים האלה בדיוק, והתגלית המרכזית שלי היא שבדיון הציוני ביחס לערבי ארץ ישראל היו שלוש גישות מרכזיות, שהתמקדו בסופו של דבר לעמדת רוב אחת, ושהדיון בנושא לא היה רציף ומעמיק לכל אורך התקופה שקדמה להקמת המדינה, אלא היה אמונה בעיקר מכורך הנסיבות. אני אסביר. הציונים דנו ביחס שלהם לערבים, בעיקר כשמישהו אחר הפנה את תשומת ליבם לעניין. לדוגמה, כשהערבים פתחו במאורעות אלימים, כמו במאורעות תרפ"ט 1929, או כשהבריטים פרסמו ספר לבן חדש. ובכל זאת, התפתחו שלוש גישות מרכזיות ביחס לערבי ארץ ישראל. הגישה הראשונה, הגישה הבדלנית של זאב ז'בוטינסקי, האמינה שהפרדה בין החברה היהודית לחברה הערבית היא הכרחית. גישה שנייה, הגישה השיתופית, האמינה בשיתוף פעולה וחיים משותפים על שטח משותף, כמו מבנה של מדינה דו-לאומית למשל. גישה שלישית, הגישה האינטגרטיבית, שאפה לשלב בין מטרות הציונות, כמו עלייה והתיישבות, לבין שמירה על שכנות טובה עם השכנים הערבים. אנשי הגישות השונות התדיינו ביניהם ואפילו החליפו גישות. דוד בן גוריון, שהבית שלו נמצא ממש כאן מאחוריי, היה בהתחלה תומך נלהב של הגישה האינטגרטיבית. הוא רצה שכנות טובה ומנגד עלייה והתיישבות. אבל עד המרד הערבי הגדול של 1936 הוא עבר לתמוך בגישה הבדלנית. המגמה הזאת הייתה נפוצה בקרב ההנהגה הציונית, וכך ניצחה הגישה של ז'בוטינסקי את השתיים האחרות. ההבנה הזאת של הגישות והמגמות שהיו קיימות בתנועה הציונית שהעבודה שלי מספקת נותן לנו נקודת מבט ייחודית, היסטורית, על המציאות שבה אנחנו חיים ומאפשרת לנו להתמודד איתה ולהבין אותה.